הדרמה בבית המשפט אתמול, וזה קרה כשהשופט, שופט העליון אלרון, הודיע שהוא מעמיד עצמו כמועמד להיות נשיא בית המשפט העליון, ומצטרפים אלינו שניים, מתן גוטמן, פרשננו המשפטי, ועורך דין שרון נהרי, מומחה למשפט פלילי. שלום לשניכם. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. מתן, בוא נתחיל איתך. אוקיי, מה קרה? הנה, בא שופט, שלא בא לו מושלם הסיפור הזה של שיטת הסניוריטי, ורוצה להציג מועמדות. מה הסיפור הגדול? הסיפור הגדול, קודם כל, זה התקדים. היה באמת מעין נוהג, מאז קום המדינה, שאני חושב שהוא גם נוהג חכם. כי בסופו של דבר הנוהג הזה שמר על עצמאות השופטים. הרי ראה עכשיו את הדוגמה הקלאסית שיש עכשיו. יש הרכב דיון של 15 שופטים בבית המשפט העליון על סוגיה מהותית ביותר, אולי הגדולה ביותר מאז קום המדינה. אחד מהם מעוניין לקבל תפקיד שמי שיכול להשפיע עליו זה שר המשפטים כיו"ר הוועדה. האם אנחנו חושבים שזה ישפיע? לא ישפיע. אלה בדיוק הסוגיות ששיטת הסניוריטי מונעת. היא מונעת את המחשבה שיכולה כן, להיות כן, השפעה אבל מתן, אחד, על העצמאות מתן, השיפוטית. מתן, אבל ראשית, הסניוריטי היא לא שיטה שנהוגה בעולם. אנחנו רואים שהעולם מסתדר גם בלי השיטה הזאת. שנית, הטיעון הזה שאומר בעצם השופט אלרון, תראו, אני יש לי יכולות ניהוליות טובות יותר ממי שמה שנקרא הגיע לו בגלל הגיל והוותק, בבית המשפט צריך מישהו שיודע לנהל, אז למה לא בעצם? קודם כל, כל שופט אני מעריך שמגיע לבית המשפט העליון יכול גם להיות נשיא בית המשפט העליון. אנחנו לא מדברים פה, בסוף יש מנהל בתי המשפט, אבל אין ספק שזה תפקיד חשוב. וכל אחד שהוא שופט בבית המשפט העליון ראוי ומתאים להיות נשיא. אני חושב שבסופו של דבר אין אף שיטה מושלמת, אבל השאלה האם באיזונים, ומאז קום המדינה נוצר הנוהג הזה, האם זה לא נוהג שראוי שנמשיך בו? אני חושב שזה נוהג שראוי שנמשיך בו, אין ספק שזה דרמה גדולה מאוד שהתרחשה בבית המשפט העליון, זה לא קרה מעולם, אבל אתה יודע מה? זה גם הוכיח שהשיטה הקיימת לא צריך להחליף אותה, הנה, זה לא שופטים כמקשה אחת, הנה, יש שופט שקורא תיגר, יש את השופט סולברג ויש את השופט שטיין. אוקיי. כלומר, השיטה הקיימת היא שיטה נכונה, טובה, שמביאה שופטים שונים למערכת. עורך הדין נהרי, אתה מסכים עם מתן? או שאתה חושב אחרת? אני חושב שמה שמתן אמר זה נכון, השיטה היא מבורכת וטובה, אבל יחד עם זאת יש שתי גישות לעניין הזה. צריך לזכור שאין איזשהו, החוק למעשה מאפשר שכל שופט בית משפט העליון יגיש את מעמודתו לוועדה, וזה הסכם שהיה נוהג בין השופטים. ובאמת הדברים האלה הוכיחו את עצמם בשנים האחרונות, ומתן נתן דוגמה של בהרכב מורחב של 15 שופטים, איך זה ייראה כשר המשפטים מעורב, או למשל התחרות הסמויה שתהיה כל פעם שמישהו צריך להגיש מועמדות, זה יוצר קונפליקטים פנימיים, בכל התפקיד של שופט עליון. כל פעם אחד מושך לכאן, אחד מושך לשם, וכולם מחכים להגיש את המועמדות, אז יש בזה חיסרון עצום, והשיטה היא טובה. יחד עם זאת, צריך לזכור שארבעה שרי משפטים לשעבר, גם חיים רמון, גם דניאל פרידמן, גם הילד שקט וגם יריב לוין, כולם תמכו בביטול שיטת הסניוריטי. זאת אומרת, יש מקום לדיון בעניין הזה. זה לא אומר שמישהו הכי ותיק הוא הכי מתאים. יש שופטים מוכשרים יותר. צריך אגב, לזכור אני מסכים, אגב, אני מסכים איתך בעניין הזה ופחות מסכים עם מתן, כי מתן אמר, תראו, כל מי שהגיע לבית המשפט העליון יכול להיות נשיא, ואני לא מסכים, אני חושב ששופט, הוא יכול להיות שופט טוב בפסיקה, אבל יכול להיות שבמינוי שופטים, או בניהול, מה שנקרא ניהול בית המשפט העליון, הוא פחות טוב, זאת אומרת, זה לא אומר שכולם מושלמים לתפקיד. תראה, בוא קודם כל נבין מה הסמכויות של נשיא. נשיא הוא שופט כמו כל שופטי בית משפט העליון, ובזה מתן צודק, אבל יש לו סמכויות שהוא יכול למנות שופטים חדשים, יש לו סמכויות שהוא יכול להרחיב הרכב מורחב יותר, לפסול שופט, כל מיני דברים שהם לא, בוא נגיד, סמכויות על, זה סמכויות נלוות. זה, אבל יש לזה גם מעמד למעשה לעניין הזה של הנשיאות. אז אני חושב שבאמת כל שופט של בית משפט העליון, בזה אני כן מסכים, ראוי להיות נשיא.
אוקיי. לא יכול להיות אחרת, כי זה אותה, המנגנון הוא אותו מנגנון של בן אדם. כן, יש ראוי ויש יש מתאים, אבל מתן, אני רוצה לחזור אליך לסיום ולשאול אותך בעניין הזה, תגיד רגע, אלרון, מה שנקרא שובר שורות, בפעם הראשונה בעצם הוא מה שנקרא לא מתייצב בשורה אחידה עם שאר השופטים, מה אתה שומע משם, איך הם מקבלים את זה? מה שנקרא בשקט, כי לא שומעים אותך. הנה, עכשיו. אני אומר, השופט אלרון הוא שופט מצוין, הוא שופט פלילי, עם באמת מומחיות. אני חושב שבנושא הזה הוא באמת קרא תיגר, זה משהו שלא מקובל בבית המשפט העליון. רוב השופטים לא מקבלים, אני חושב, את זה בצורה או בהבנה. אין ספק גם שיש פה עניינים אישיים, הדברים פורסמו, הרי המועמד הוא השופט עמית, הם היו ביחד שופטים בבית המשפט המחוזי בחיפה. נכון. יש כל מיני עניינים אישיים שדווקא זה מראה לך. וצריך להגיד שעבדו שם בשביל לקדם מישהו אחר על חשבונו של אלרון, שהוא במקרה גם מקורב לשופט אחר. אבל לכן בסופו של דבר שיטת הסניורית היא מונעת את כל האינטריגות האלה. יש בה הרבה הרבה יתרונות. אוקיי, רבותיי, תודה רבה לכם על הדברים המעניינים האלה.